היי, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. היום הכנתי לכם סרטון מאוד מיוחד שלא יודעת אם יש עוד כאלה ברשת, אני לא מצאתי. אני רוצה היום לדבר איתכם קצת על מתנות לאישה אחרי לידה. זאת יכולה להיות חברה או אחות, מישהי שחשובה לכן שעברה לידה וחובקת עכשיו תינוק קטן, וכל הדרכים בעצם לפנק אותה, לגרום לה להרגיש יותר טוב. אני כן אגיד שרוב הזוגות, אני מאמינה, שרוצים לקבל כסף אחרי הלידה, וזה בסדר ולגיטימי, אבל הרבה פעמים רוצים להוסיף עוד משהו קטן של תשומת לב, ובשביל זה אני כאן. ויש לי גם בשבילכן הגרלה מקסימה שאתן יכולות לממש עבור החברה או עבור עצמכן אם תרצו, ויהיו על זה פרטים בסוף הסרטון. אז בואו פשוט נתחיל. אז הדבר הראשון שאני רוצה להמליץ עליו זה בעצם מוצרים לתינוק או לתינוקת עצמם שנולדו, וזה משהו שממש סבבה להביא, כי כל ההורים קונים את זה וזה משהו שנגמר מהר יחסית, אז תרגישו בנוח להביא את זה. אז אני רוצה להתחיל בלהמליץ על המוצרים של חברת סבוקלם. זאת חברה שהיא חברת דרמו קוסמטיקה, זאת אומרת בין קוסמטיקה רגילה לקוסמטיקה רפואית, והם נכנסו עכשיו לשוק התינוקות ויש להם מוצרים באמת באמת טובים. יש לי פה מין תיק החתלה כזה, מיני תיק קטן וחמוד, ויש פה כמה דברים שאני רוצה לדבר עליהם מניסיון אישי שלי גם. אז זה בעצם שמן רחצה, הוא שמן אמבטיה, במקום לסבן את הילד אפשר לרחוץ אותו בשמן, הוא מחומרים טבעיים, הוא בלי פרבנים, הוא... זה מין שמן כזה ממש מרוכז וממש מפנק, ואני כל החודשים הראשונים של הבן שלי בעצם רחצתי אותו רק בשמן, אז אני מאוד מאוד ממליצה על זה. זה היפו אלרגני ומתאים לאור רגיש, וזה גם מתאים לילדים שיש להם אטופיק דרמטיטיס, אם אתם יודעים מה זה, ואם לא אז טוב שאתם לא יודעים. מאותה סדרה יש גם קרם החתלה היפו אלרגני. אני גם ממש אוהבת את העיצוב של המוצרים אלה של סבוקלם עם הכבשה הקטנה והמתוקה הזאת, ובעצם שני המוצרים האלה ביחד הם מין מיני קיט כזה ממש ממש חמוד לאימא שהיא יודעת שהיא יכולה לחתל את התינוק שלה ולהשתמש במוצרים האלה בביטחון מלא שהם לא יגרו את האור שלו. ויש להם לסבוקלם גם מוצרים מוקטנים, שאם אתם מכירים אותי קצת אז אתם יודעים שיש לי חולשה למוצרים מוקטנים. אז יש פה קרם פנים לתינוק מוקטן. האמת, אני בחיים לא שמתי לתינוק שלי קרם פנים, אני לא חושבת שהוא צריך את זה, אבל מה שמעולה זה שיש פה משחת החתלה קטנטנה וחמודה, שזה מעולה כי התיק החתלה לפעמים שוקל כמו טון, אז עדיף להימנע מזה אם נוסעים ליום שלם או משהו כזה. נראה לי שלקחת מוקטן זה יהיה ממש נחמד. ויש פה גם תרחיץ לתינוק, איזשהו על סבון, שזה גם כן טוב אפילו אם את שוטפת לעצמך את הידיים לפני שאת מחתלת או מטפלת בתינוק. ויש גם את השלישייה הזו בקיצור, שזה מאוד מאוד נחמד. אני רוצה רגע לדבר על תיקי החתלה. אני חושבת שאין מישהי שלא שמע על מותג גיטה, שזה מין תיקי החתלה מאוד ממותגים, הם לא זולים בכלל, הם מאוד מאוד נוחים, אבל הם באים כמו ילקוט כזה. עכשיו, לדעתי תיק החתלה זה משהו שכדאי שאמא תבחר לעצמה, כי זה צריך להיות לפי הטעם שלה ולפי הנוחות. לגיטה גם ארגוניות לעגלה, שזה איזושהי קטגוריה חדשה. זו הארגונית שלי, היא ארגונית כזאת מבת ג'ינס, ויש לה רצועה שאפשר להתאים את האורך שלה, אפשר לשים אותה על העגלה עם רצועות יותר קטנות. היא עשויה מבפנים מחומר דוחה מים, יש לה מקום לבקבוק, ומה שהכי טוב בארגוניות האלה זה שהן מאוד מאוד פונקציונליות, ויש להן גם מחיר נוח, פחות מ-200 שקל, אני חושבת 169, אני ארשום בצורה מדויקת בסרטון עצמו. אבל אני חושבת שזו מתנה נהדרת, כי לפעמים יוצאים עם התינוק רק לסיבוב קטן, לא צריך לקחת את כל הבית עכשיו. יש פה מקום לככה שני חיתולים, מגבונים, בקבוק, מפתחות, ארנק ועוד כמה שטויות. אז אני חושבת שזאת מתנה מגניבה ממש, ואמא שתקבל את זה תהיה בטוח ממש שמחה. עוד שני מוצרים שאני ממש ממש אוהבת לשימוש להחתלה בעצם, זה הקרם החתלה של ולדה, אפשר לראות שאני אוהבת אותו, מסדרת הנטופית הלבנה. זה לאור מאוד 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 רגיש, מאוד עדין, זה קרם נהדר, ואני מאוד מאוד אוהבת גם את המשחת קלנדולה של מאמי קר. זה סתם משחת החתלה טובה, איכותית, לא כל כך יקרה. זה גם נחמד להביא אולי יותר מסוג אחד, כי ככה היא יכולה לדעת למה היא יותר מתחברת ומה יותר נוח לה להשתמש בו, אז כן. עכשיו לגבי קצת פינוקים לאימא בעצמה. עכשיו קיץ, והקיץ הזה יימשך בטח עוד כמה חודשים ארוכים מאוד, ואני חושבת באופן אישי שזה טוב לצאת מהבית, זה טוב קצת לטייל, לראות אנשים,
ובשמש הזאת מאוד מאוד חשוב להקפיד על מקדם הגנה, ויש לי פה כמה הצעות למקדמי הגנה שאני אוהבת בכמה מחירים. אז מתנה מהממת לדעתי לאימא זה המקדם הגנה של אסתי לאודר מגזרת הברונז גודס. קודם כל יש לו ריח להתעלף, ריח של חופשה, כזה קוקוס, הוא מואשר במלא תמציות, והוא פשוט קרם כיפי בטירוף, אני מתה עליו, הוא לא זול אבל הוא מהמם. בקטגוריית הביניים יש את הקרם של הראש פוזה, מסדרת האנטליוס, זה האנטליוס XL. זה ממש מתאים לקיץ כי הוא בפורמולה של ג'ל קרם, הוא משאיר את האור מט לגמרי. יש קרמים שנוטים להיות טיפה שמנוניים, אז הקרם הזה מאוד מתאים לאור שמן, והוא פשוט קרם נהדר, מצוין, עושה את העבודה. ומי שבתקציב אבל עדיין רוצה לקנות לעצמה או למישהי אחרת קרם הגנה מומלץ, אז סקארה הפתיעו אותי עם קרם הגנה לפנים בדרגה של SPF 50, וזה אחלה קרם, הוא לא שומנוני, הוא לא מחשקן, יש לו אריזה מגניבה, נוחה, הוא יכול להיכנס לתיק. אז בעצם לא משנה מה תבחרי, אני חושבת שזה ממש מגניב להכין ערכה כזאת של כמה מתנות ולכלול בפנים איזשהו קרם הגנה לפנים, כי זה משהו בשבילי, מה היא צריכה לדאוג גם לעצמה. עוד מוצר שאני מכורה אליו ואני משתמשת בו המון המון זמן זה המסכת קרטין ללא שטיפה של אורכידאה. אורכידאה זו חברה ישראלית למוצרים של טיפוח על שיער, עכשיו הם נכנסו לקטגוריית הגוף ותכף אני אסביר. בעיקרון זה מאוד מאוד מזכיר את היוניק וואן, אם אתם מכירות אותו, שזה מין שפריצר כזה, או את ה-It's-A-Ten, אם אתם מכירות, שזה מוצר מקביל מארצות הברית. המסכה הזאת היא בעצם מסכת קרטין ללא שטיפה, היא נקראת מסכת מולטי אקשן, והיא טובה להמון דברים, התרת קשרים, שיקום קצוות, הגנה על צבע שיער, ברק, רכות, ריח טוב, אין בזה מלחים, זה מוצר ממש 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 מעולה, ואני משתמשת בו כבר, אני חושבת איזה שנה, באמת, אני כל הזמן משתמשת בו שוב ושוב. במיוחד אחרי הלידה אין זמן לפרוצדורות טיפוחיות ארוכות כמו לעשות מסכה לשיער ולחכות איתה כאילו כמה דקות על השיער. זה נראה לי, כשאני נזכרת בתקופה הזאת זה נשמע לי על גבול הדמיוני שיהיה לי זמן לעשות דבר כזה. ומה שטוב במסכה הזאת זה שזה בא בתרסיס, פשוט משפריצים את זה על השיער וזה עושה את העבודה, זאת אומרת זה live in treatment מה שנקרא, ואני חושבת שזה מעולה להביא את זה למישהי שהיא אחרי לידה, כי היא ככה תרגיש שהיא כן מטפחת ומשקיעה בשיער שלה אפילו שלא יהיה לה הרבה זמן לעצמה. אז כן, אז כמו שאמרתי, אורכידאה נכנסו גם לקטגוריית הגוף, ובעצם הם השיקו קרם גוף שהוא מעולה והוא מיועד במיוחד לנשים בהיריון ואחרי לידה. עכשיו אני לא יודעת אם אתן מודעות לכך, אבל כדי שמוצר יהיה מיועד לשוק הריון או אחרי לידה הוא צריך לעבור המון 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 אישורים, אז זה לא מובן מאליו וכן חשוב להקפיד על זה. אז אני רוצה להראות לכם את שני הניחוחות שאני מאוד מאוד אוהבת מהסדרה, זה ה-Delicious Green וזה ה-Blue Mask, והם פשוט עשירים בכל כך הרבה דברים טובים לאור, קלנדולה, שמן זית, חוכובה, מינרל מים המלח, שעה, תה ירוק, אלוברה, שמן ארגן, תמצית פרימרוז, אלה פשוט קרמים, גם העיצוב שלהם נורא נורא חמוד בעיניי, עם הפקק הזהוב הזה, ובעיקר הריח. זה ריח שהוא מצד אחד, אוי, הגרין הוא פשוט הכי פרשי בעולם, הכי נקי. יש הרבה נשים שגם אחרי הלידה יש להן עדיין רגישות לריחות, בגלל זה אני לא ממליצה על מוצרים שהם יותר מדי מבוסמים, ואני גם לא כל כך אוהבת להביא לחברות אחרי לידה סטים כאלה, הרבה פעמים עדיין יש רגישות. אז הקרמים האלה באמת שיש להם ריח שהוא מצד אחד נקי ומצד שני הוא עדין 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 עדין, והוא מתאים מיוחד לשמור על הגמישות של האור נגד סימני מתיחה. באמת ממליצה על הקרמים האלה, אני חושבת שהם מעולים ומדהימים. עכשיו, לגבי מתנות לתינוק עצמו, כמובן תמיד אפשר להביא בגדים, אבל לדעתי זה מאוד עניין של טעם אישי. אני אישית ממש אוהבת להביא מוצרים שהם טקסטיל יותר, כי זה משהו שתמיד צריך אותו, זה משהו שלא כזה כיף להעביר מאח גדול לאח קטן, זה כיף שזה חדש לתינוקי. אז אני מאוד מאוד אוהבת את המוצרים של לורס ויסטרה, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, נקרא לזה לורה. אוקיי, אז זה בעצם איזושהי חברה, איזשהו מותג לטקסטיל לתינוקות. אז יש פה, אני פשוט מראה לכם מה אני הולכת להביא לחברה שלי שהיא ילדה, אז בואו
תראו איתי ביחד. יש פה בעצם מגן שמש טטרה לעגלה, בדוגמה מגניבה של כוכבים, זה כזה חמוד. זה ספציפית הולך להיות מתנה לבן, אבל אני חושבת שגם בת צ'יקית ומגניבה יכולה ליהנות ממגן שמש. זה טטרה, זאת כותנה סופר סופר איכותית, וזה בעצם מגן שמש, שוב, כיחה מאוד. וביחד עם זה אני בוחרת להביא שתי בנדנות כאלה. נכון שזה חמוד? אני לא יודעת איך לתאר את זה, זה מין סינר כזה או מין בנדנה, אפשר להשתמש בזה בזמן האכלה, למרות שזה נוטה להתלכלך, אבל זה יותר חמוד לדעתי לשים את זה אחרי שהתינוק אכל או ינק או מה שלא יהיה. זה טוב ככה לספוג את הפליטות, וזה גם ממש חמוד, תינוק עם בנדנת כוכבים. והמתנה שהיא בעיניי הכי יפה ומרגשת ושיקית ומגניבה, אני פשוט מאוד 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 אוהבת אותה. יש מעצבת תכשיטים מדהימה ומוכשרת שקוראים לה CPB, וחלק מהדברים שהיא עושה בין השאר זה תכשיטים בחריטה אישית. אז לי יש את השרשרת הזאת, אני לא יודעת אם אפשר לראות בסרטון שלי פה, זה שרשרת זהב מאוד מאוד עדינה, והיא בעצם שרשרת גיאומטרית, אני מקווה שאפשר לראות. זאת שרשרת יחסית ארוכה, כי אני יותר אוהבת שרשרות ארוכות ונופלות, ובעצם על המשולש הזה, שנראה מאוד מאוד תמים, יש חריטה. אני אעשה לזה קלוז-אפ כמובן שתוכלו לראות, אבל על הצלע הזאת של המשולש חרוט ג'ונתן, ועל הצלע השני חרוט קליסי, שבעצם אלה הבייביז שלי. יונתן זה הבן שלי, וקליסי זאת החתולה שלי, שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, כמו שאתם יכולים בטח לתאר לעצמכם אם בחרתי לחרוט אותה על שרשרת. ואני חושבת ששרשרת עם חריטה אישית, או טבעת עם חריטה אישית של שם הילד, זאת מתנה ממש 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 יפה. וממש אין אימא שלא תשמח לקבל דבר כזה. אני יודעת שיש אופנה של שרשראות עם דמות של ילד או ילדה, אני פחות מתחברת לזה, אני הרבה יותר אוהבת משהו נקי, עדין, וגם אני חושבת שמי שלא ממש קרוב אלייך לא באמת תראה שיש לך חריטה על השרשרת, זה משהו ככה יותר בינך לבין עצמך. וכמו שהבטחתי, אז יש גם הגרלה בסרטון הזה. לא, זה לא במקום ההגרלה לכבוד 1,000 רשומים, ההגרלה היא, כמו שאמרתי, הפרס עוד בדרך. ההגרלה הזאת היא בעצם הגרלה פשוט כיפית ממני אליכם, וציפי המדהימה ממותג ציפי בי בעצם הסכימה להעניק לאחת מכן שרשרת עם חריטה אישית, כן כן, עם משלוח עד הבית לזוכה. השרשרות האלה אגב הן לא יקרות בכלל, הן עולות 140 שקלים, 150 כולל משלוח. אני אשאיר כמובן לינק לאיפה להזמין אותן, זה מדהים, זה מרגש, זה מקסים, זה לא יקר. זאת שרשרת בציפוי זהב, אז לי אישית היא לא עושה שום גירויים באור, ואני בן אדם מאוד מאוד רגיש באור, אז האיכות של זה היא באמת באמת טובה. וזהו, ציפי הסכימה להעניק לאחת מהצופות שלי שרשרת מהממת כזאת, אני חושבת שזה מדהים. ובנוסף לשרשרת הזאת, יש גם עוד אחת מכן תזכה במסכת מולטי אקשן מהממת כזאת לשיער, שזה פשוט מוצר שאני אוהבת, אוהבת, ואני רוצה שלכולם יהיה איתו כי הוא פשוט מושלם. אז שני הדברים המהממים האלה, המסכה ללא שטיפה והשרשרת עם החריטה, תהיה של אחת מכן. כל מה שצריך לעשות כדי לזכות בהגרלה הזאת זה כמובן להיות רשומה לערוץ שלי, להשאיר לי תגובה עם המייל שלך כדי שאני אדע ליצור איתך קשר, זה יהיה לי הכי פשוט, ולעשות לייק לעמוד של CPB בפייסבוק. אז אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הזה, שמצאתם אותו שימושי, ואני יודעת שהוא קצת שונה ממה שיש לי פה בדרך כלל בערוץ, אבל זה משהו שהיה חשוב לי לצלם ולהראות. ואל תשכחו להירשם לערוץ, נתראה בסרטון הבא. ביי ביי!